הדוברת הבאה היא דוקטור פנינה שוקר, עמיתה במכון ירושלים לאסטרטגיה ולביטחון. דוקטור פנינה שוקר היא מומחית לסוגיות של ביטחון לאומי, דעת קהל ומדיניות חוץ. פנינה הייתה פוסט-דוקטורנטית בית ספר למדע המדינה באוניברסיטת תל אביב, משמשת כעורכת משנה של כתב העת Jerusalem Strategic Tribune, כמו כן היא משמשת כמרצה באוניברסיטת בר אילן והמרכז האקדמי שערי מדע ומשפט. בעברה שימשה כחוקרת במכון למחקרי ביטחון לאומי וכמנהלת תוכניות הבינלאומיות של מרכז משה דיין. עבודת הדוקטורט שלה נכתבה במחלקה למדע המדינה באוניברסיטת בר אילן בנושא תפיסת החברה הדמוקרטית כרגישה לנפגעים והשפעתה על ההתמודדות עם איומים אסטרטגיים. זו הייתה עבודה השוואתית בין ארצות הברית, בריטניה וישראל. נושא ההרצאתה הוא דעת הקהל הישראלית במלאת שנה למבצע שומר חומות. פנינה, בבקשה. טוב, אז אחר הצהריים טובים, סלש ערב טוב לכל הנוכחים. תודה אפרים על ההצגה, תודה לקודמי על הדברים המרתקים. אני אעלה את המצגת. טוב, אז בתחילת יוני, רק דקה, אני אחזור לתחילתה. בתחילת יוני יזמנו סקר שנועד לבחון את עמדותיו של הציבור היהודי מפרספקטיבה של שנה לאחר אירועי שומר החומות, ועל רקע גל הטרור האחרון שחפתה ישראל בין מרץ למאי האחרון. הסקר נערך באמצעות מכון הסקרים מאגר מוחות, במסגרתו ראינו 501 משיבים, טעות הדגימה הייתה 4.4% בקירוב. במסגרת הסקר בדקנו את עמדות הציבור בשלושה נושאים. הנושא הראשון, תחושת ביטחון אישי, כמו גם תחושת ביטחון לבקר בערים מעורבות, בכללן ירושלים. עמדות ביחס לשימוש בכוח, סביעות הרצון מהמדיניות שננקטה ביחס לגל הטרור האחרון, והמדיניות שאותה יש לנקוט במידה והתרגש אלינו חלילה וחס גל טרור נוסף או ירי טילים מעזה, ועמדות ביחס לירושלים, שזה תמיד מעניין, אבל בייחוד על רקע השיח הסוער סביב צעדת הדגלים לפני כשבועיים. אז נתחיל מהשאלות שנוגעות לתחושת הביטחון האישי. בנושא זה הממצאים היו כדלקמן. הרוב המכריע של המשיבים, 82%, ציינו שתחושת הביטחון שלהם נפגעה, מי יותר ומי פחות, בעקבות האירועים והמאומות שהתרחשו במהלך שומר החומות. ניכרת כאן עלייה משמעותית לעומת ממצאים מסקרי עבר של INSS, המכון למחקרי ביטחון לאומי, שנעשו ביוני 2021 ובינואר 2022. ביוני 2021, 53% מהמשיבים ציינו שתחושת הביטחון שלהם נפגעה בעקבות שומר החומות. בינואר 2022, 55%, פחות או יותר אותו ממצא, ובסקר שלנו, כאמור, עלייה מאוד מאוד משמעותית. בעצם אנחנו רואים שיש מרווחים בין מרווחים של חצי שנה בין סקר לסקר, כך שיחד הם מעניקים כיסוי די טוב לכל התקופה מאז שומר החומות, ואותה קפיצה בהתעררות תחושת הביטחון שמצאנו אצלנו בסקר, ככל הנראה יש בה כדי להעיד על עוצמת השפעות גל הטרור האחרון. מבחינת ממצאים מתאמיים בהקשר הזה, לא נמצאה שונות מהותית מבחינת מגדר ומקום המגורים של המשיבים. אתם יכולים להתרשם שפחות או יותר המספרים הם אותו הדבר, גם מבחינת ההבדל בין נשים וגברים, וגם מבחינת אזורי מגורים כאמור. עוד נמצא שחלה עלייה בשיעור החוששים לבקר בערים המעורבות. מעל השליש מהמשיבים, 43%, ציינו שהם אינם מרגישים בטוח כיום בשהותם או בביקורם בערים מעורבות. גם כאן לא, אני רוצה רגע להשוות בין סקר של השומר החדש שנעשה בינואר 2022, גם לפני חצי שנה, שאז נמצא ש58% חשים חוסר ביטחון להסתובב בערים מעורבות. אצלנו מצאנו נתונים קצת נמוכים יותר, אבל עדיין יש... זה מתקדם עם השקפים פנימה? זה לא מתקדם? לא. שנייה, אז רגע. את צריכה לעשות את זה ידנית, אני חושב. לא, אני עושה את זה ידנית, אבל משום מה... רגע, אולי עכשיו זה יעבוד.
אוקיי, שקף שאתם רואים כרגע זה הביטחון כיום לגור או לבקר בערים מעורבות? כן. יופי, מצוין. אוקיי, אז גם כאן אין הבדל מהותי בין מגדר לבין אזורי המגורים בארץ, אבל מבחינת עמדות פוליטיות ודתיות, נראה שמחזיקי עמדות שמאל חשים יותר ביטחון לבקר או לשהות בערים מעורבות. מבחינת דתיות, המגזר החרדי מוביל בי פאר מבחינת חוסר הביטחון שלו לבקר בערים מעורבות. עוד שאלנו לגבי תחושת הביטחון לשהות או לבקר בירושלים, אוקיי? בעצם מעל לשליש מהמשיבים, כ-40%, מציינים שהם לא מרגישים בטוח כיום בשהותם או בביקורם בירושלים, אבל נראה שהתחושה הזאת פחות נוגעת לתושבי ירושלים, שבעצם 48% מהנשאלים תושבי ירושלים ציינו שהם דווקא כן מרגישים בטוחים לחיות בעירם. בנוסף, מעל המחצית מהמשיבים, 52%, סבורים שבמקרה של התחדשות המהומות בין יהודים לערבים, האירועים יהיו קשים יותר מבעבר. מבחינת ממצאים מתאמים בהקשר הזה, לפי עמדות פוליטיות ודתיות, נראה שהמגזר החרדי סבור כך בשיעור הגבוה ביותר למול המגזרים האחרים. כמו שאתם יכולים לראות, כמעט 80% מקרב המשיבים מהמגזר החרדי בעצם סבורים שבמידה ויהיו אירועים נוספים הם יהיו קשים יותר. מבחינת עמדות פוליטיות, נראה שהסברה הזאת שולטת במידה רבה בקרב המזהים את עצמם כבעלי עמדות ימין. למול כך, כשליש מהמשיבים לא סומכים על כוחות הביטחון והמשטרה שיפעלו בצורה יעילה בערים המעורבות, במידה ותפרוצנה מהומות נוספות בעתיד הקרוב. אז על רקע הממצא הזה, ניתן אולי להבין את הזינוק בהגשת הבקשות לאגף רישוי ופיקוח כלי ירייה, מראשית מרץ, דהיינו ראשית גל הטרור האחרון, ועד תחילת מאי, הוגשו כ-30,000 בקשות לרישיון נשק, שזה נתון חסר תקדים. אז אמנם עלייה בבקשות לרישיון נשק החלה כבר לאחר אירועי שומר החומות, אבל היא נעשתה תלולה יותר באופן משמעותי, במהלך ולאחר גל הטרור האחרון. מידת האמון הנמוכה ביותר, מבחינת היכולת של כוחות הביטחון לפעול ביעילות בערים המעורבות במידה ויהיו אירועים נוספים, אנחנו רואים בעיקר בקרב מחזיקי עמדות ימין, כמו גם בקרב המגזר החרדי, ולאחריו המגזר הדתי-לאומי. בואו נעשה שנייה סיכום ביניים לגבי הממצאים שנוגעים לתחושת הביטחון. מהממצאים בעצם עולה שלמרות שגל הטרור האחרון דאח זה מכבר, הוא תרם את תרומתו המצטברת על רקע אירועי שומר החומות לערעור תחושת הביטחון, העמקת תחושות של חוסר אמון ביחס למגזר הערבי, וגם תרם את חלקו לזעזוע במרקם היחסים העדין ממילא בין יהודים לערבים. עכשיו נעבור לשאלות שעוסקות בשימוש בכוח. אז כאן בעצם נמצא שרוב המשיבים, זה אחד הממצאים היותר מעניינים שעלו מהסקר, 66% סבורים שממשלת ישראל טיפלה בגל הטרור האחרון בצורה חלשה. הממצא הזה עומד באלימה לממצאי סקר שביצע המכון הישראלי לדמוקרטיה לפני כחודש, שם הם מצאו ש-63% מהנשאלים לא היו שבעי רצון באופן הטיפול של ממשלת ישראל למיגור גל הטרור האחרון. וגם כאן יש בולטות למגזר החרדי ולמחזיקי עמדות ימין, שהם המאוכזבים העיקריים, נקרא לזה, מטיפול הממשלה בגל הטרור האחרון. כמו כן, עוד ממצא מעניין, בניגוד למקובל לחשוב, אנחנו גילינו שכמחצית מכלל המשיבים, 52%, סבורים שבמידה ויגעה גל טרור נוסף, ממשלת ישראל צריכה לצאת למבצע צבאי רחב בשטחי יהודה ושומרון, נוסח חומת מגן שהשנה ציינו לו 20 שנים. פעם נוספת, מבחינת ממצאים מתאמיים, הגישה הזאת באופן לא מפליא, רווחת בקרב המגזר הדתי על מחנותיו, בקרב מחזיקי עמדות ימין. אז מהממצאים האלה עולה בעצם שיש לגיטימציה ציבורית במידה לא מבוטלת, לשימוש בכוח רב יותר מזה שהופעל למיגור גל הטרור האחרון.
במידת הצורך ובתקווה שלא יהיה צורך, הלגיטימציה הרחבה יחסית לצאת במידת הצורך למבצע רחב ביהודה ושומרון, מעידה גם לדעתי על עייפות הציבור מהטרור שמיוצא מהגדה, הכרת הציבור בהישגי חומת מגן והנכונות להקריב לטובתם. אבל אנחנו רואים כאן דיפרנציאציה בין יהודה ושומרון, בין הגישה לגבי איך לטפל בטרור שיוצא מיהודה ושומרון, לעומת המדיניות הרצויה במידה והתחדש ירי הטילים מעזה. ביחס לעזה דעת הקהל מתונה יותר, רק קרוב למחצית מהמשיבים, 45%, סבורים שבמקרה של ירי טילים מעזה, ממשלת ישראל צריכה לנקוט בפעולה צבאית רחבה מהאוויר ללא הכנסת כוחות קרקעיים. אז לדעתי יש כמה הסברים לדיפרנציאציה הזאת בין גישת הציבור לשימוש בכוח ביהודה, בטרור מיהודה ושומרון, לבין גישת הציבור לשימוש בכוח בעזה. קודם כל, הודות למערכת כיפת ברזל, האיום שנשקף מירי תמאס מעזה, מירי תלול מסלול, נתפס כנמוך יותר לעומת איום הטרור מיהודה ושומרון. בנוסף, צריך להגיד, שנת 2022 הייתה השקטה ביותר בדרום מאז ההתנתקות באוגוסט 2005, 6 רקטות בלבד נורו במהלך מתחילת השנה ועד עכשיו, ולא הסבו פגיעה בגוף ובנפש, מה שעוד מסביר תפיסת האיום הנמוכה שנשקפת מעזה. כמו כן, ניתן להניח שלעומת עזה, הניסיון המוצלח בחומת מגן, גם הוא מהווה שיקול לתמיכה במבצע דומה ביהודה ושומרון. לעומת זאת, אני מזכירה לכם שבמסגרת חומת מגן, ישראל נמנעה מלפעול בעזה, למרות שבמטכ"ל גיבשו תוכנית יהודית שכזאת שנקראה מגן הבית, הגרסה המקבילה של חומת מגן שיועדה לעזה, אבל החליטו בסוף לא להוציא אותה לפועל, בגלל החשש שכמות הנפגעים בקרב חיילי צה"ל בעזה תהיה גבוהה יותר מאשר בגדה. הערכות היו בזמנו שמבצע קרקעי רחב ברצועה ייקח משהו כמו 6-7 חודשים, ובמהלכו היו בין 200-300 הרוגים בקרב חיילי צה"ל. מה גם שלא הייתה, שאול מופז בזמן האחרון התראיין למערכות, לציון 20 שנים לחומת מגן, והוא ציין שבעצם אחד השיקולים שלא הוציאו מבצע כזה בעזה, זה בגלל שעיקר הפיגועים בזמנו הגיעו מיהודה ושומרון. עד כאן לגבי הסברים שלי באשר לשונות מבחינת הלכי הרוח ביחס למדיניות הרצויה מול עזה ומול יהודה ושומרון. מבחינת ממצאים מתאמים בהקשר הזה, אז באופן לא מפליא שוב, אנחנו רואים שמחזיקי עמדות שמאל מובילים בגישה המתונה שלהם ביחס לאופן התגובה הרצוי לירי טילים פוטנציאליים מעזה. נעבור לשאלות שקשורות לירושלים. אז בעצם שאלנו שתי שאלות לגבי ירושלים, ולא נמצא שינוי מהותי לעומת ממצאי סקר קודם שערך ה-GISS ב-2017, גם בפרספקטיבה של 5 שנים, גם אחרי 5 שנים, עדיין ניכרת תמיכה גבוהה, השיעורים נשארו פחות או יותר אותו הדבר, אפילו קצת עלו, בין 65-70%, מכירים בחשיבותה של שליטה אפקטיבית בירושלים המאוחדת כמפתח הכרחי לביטחונם של תושבי ירושלים עצמה, ומלבד זאת גם הם מכירים, אותם שיעורים מכירים בחשיבותה של הריבונות הישראלית על הר הבית, גם במסגרת הסדר עתידי עם הפלסטינים במידה ויהיה כזה, ובכך יש להעיד על קונצנזוס רחב למדי ביחס למעמדה של ירושלים וחשיבותה הרבה בעיני הציבור היהודי. כאן יש השוואה עם סקר ה-GISS מ-2017, אז הנתונים היו 70%, היום מצאנו 64% לגבי ההיגד של שליטה אפקטיבית בירושלים היא הכרחית לביטחונם של תושבי ירושלים, פחות או יותר אותם שיעורים. באופן דומה אנחנו רואים גם את חשיבות הריבונות הישראלית על הר הבית. ב-2017 שיעורי התמיכה בהיגד הזה היו 72%, הפעם מצאנו 71. אין הרבה חדש מתחת לשמש בהקשר הזה. ומבחינת ממצאים מתאמים, אנחנו רואים שמחזיקי עמדות שמאל מזדהים הרבה פחות עם ההיגד של שליטה אפקטיבית בירושלים חיונית לביטחונם של תושבי ירושלים, וכך גם ביחס לשמירה על הריבונות הישראלית על הר הבית.
עד כאן לגבי הסקר, אבל מלבדו, כדי לספק תמונה רחבה יותר, באשר לעמדות דעת הקהל בסוגיות שהועלו כאן, אז בעצם אפשר לקרוא לזה מעין נדבך משלים לממצאי הסקר, שהסקר הרי נערך בימי שגרה, אז ניתחתי את השיח גם ברשתות החברתיות, סביב שתי תקופות מתיחות ביטחונית, זאת מתוך ההכרה שהרשתות החברתיות כיום הן כיכר העיר החדשה, ותופסות חלק מרכזי בשיח הציבורי, בפרט בעיתות הסלמה. התקופות שאותן בחרתי לנתח, הן תקופת הפיגועים הקשים של סוף מרץ, תחילת אפריל, היה לנו סטרייק של פיגועים, באר שבע, בני ברק, דיזינגוף. והתקופה השנייה היא תקופת מצעד הדגלים, כזכור הייתה מתיחות רבה מסביב לאירוע הזה, לנוכח איומי חמאס והג'יהאד האיסלאמי בסבב לחימה נוסף, כזכור יום ירושלים בשנה שעברה, זה היה הטריגר לשומר החומות, אז בעצם היה הרבה שיח בהקשר הזה ברשתות החברתיות לפני מצעד הדגלים, שהתרחש, התקיים ב-29 במאי. הסיבה לבחירה בתקופות הללו בעצם נובעת, אני יכולה למנות שלוש סיבות למה בחרתי דווקא בתקופות האלה, בעצם בתקופת מתיחות ביטחונית, נפח השיח ברשתות החברתיות עולה משמעותית, הסיבה השנייה היא שהמגמות מקצינות גם באופן טבעי בתקופות כאלה, והסיבה השלישית היא שפוטנציאל ההשפעה של דעת הקהל על מקבלי ההחלטות עולה, מקבלי ההחלטות באופן טבעי הרבה יותר קשובים לדעת הקהל בזמן של הסלמה. אז עשיתי שימוש בתוכנה שנקראת בזילה, תוכנה לניטור רשתות חברתיות. לגבי התקופה הראשונה שבדקתי, תקופת הפיגועים הקשים של סוף מרץ תחילת אפריל, אנחנו רואים עלייה משמעותית, בעצם השבוע שאני בדקתי, התחיל בפיגוע קשה בבני ברק והסתיים בפיגוע בדיזינגוף, ואנחנו רואים כאן עלייה מאוד משמעותית בנפח השיח הכללי ברשתות. אתם יכולים לראות פה את הנתונים, 70 אלף שיחות, כוונה ל-70 אלף פוסטים ברשתות החברתיות, בהקשרים שאני בחרתי לפלח. אנחנו רואים שבעצם חלק ניכר מהשיח התמקד במדיניות הממשלה, כמעט 30% התמקדו בערביי ישראל, ובצד שמאל של השקף מרוכזים באופן מדגמי, הפוסטים שזכו לעיסוק הרב ביותר בתקופה הנחקרת, ומהם עולה תמונה של שיח שלילי דומיננטי, הכוונה בשיח שלילי זה בעצם הבעת תחושות שליליות, ביטויי אלימות, כעס, מיליטנטיות, תסכול ואכזבה ממדיניות הממשלה, פגיעה בתחושת הביטחון והמורל הלאומי וחוסר אמון בערביי ישראל. כמו כן, מהפוסטים המובילים באותה תקופה, הסתמנה תמיכה לא מבוטלת במבצע רחב בג'נין, שממנה כידוע יצאו מפגעים רבים באותה תקופה. בתקופה השנייה, התקופה שקדמה למצעד הדגלים, השיח במדיה החברתית היה דל באופן עיקר לעומת התקופה הראשונה, אנחנו רואים נפח שיח של בערך חצי, אבל עדיין זה נפח מאוד מאוד מכובד בהשוואה לימים כתיקונם. אני מזכירה שאז כבר גל הטרור דאח, גל הטרור האחרון דאח בתחילת מאי, וכאן אנחנו מדברים על התקופה של, המאי, אבל עדיין אנחנו כאמור יש כאן הרבה עיסוק, בעיקר בירושלים, רבע מהשיח עסק בסוגיית הדגלים, אם בהקשר של הנפת דגלי פלסטין באוניברסיטאות, ואם על רקע הדיונים האם לקיים את מצעד הדגלים, ואם כן אז באיזה תוואי. חלק ניכר מהפוסטים והתגובות קרא לקיים את המצעד חרף איומי חמאס, גם כאן ניכר שיח שלילי במידה לא מבוטלת, גילוי אכזבה ותסכול מהממשלה על כך שבכלל שקלה לשנות את תוואי המצעד או לבטל אותו. סלידה בלשון המתה, אתם יכולים להתרשם בעצמכם מהתגובות, מענפות דגלי פלסטין באוניברסיטאות, וכמובן חוסר אמון בערביי ישראל. אבל עם זאת צריך לציין שבאותה תקופה, בתקופה שחקרתי כאן, אז ראינו גם עלייה מסוימת בשיח החיובי, כי יום ירושלים גם עורר רגשות חיוביים בקרב הגולשים, כמו למשל פטריוטיזם, גאווה, אחדות, קירוב לבבות והתגייסות לאומית. לסיכום הממצאים ברשתות, בתקופות האמורות, אז אנחנו רואים שהסלמה ביטחונית באופן טבעי גורמת לעלייה ניכרת בשיח השלילי במדיה החברתית, שהופך לכוחני יותר,
מעצים את תחושת חוסר הביטחון בקרב הציבור. בשתי התקופות שניתחתי, ראינו פוסטים שקראו להחרפת הענישה כלפי מפגעים, תמכו ביציאה למבצע צבאי ואו פגיעה במשפחות התוקפים, והפוסטים האלה זכו לעיסוק גבוה במיוחד, ברמות של מאות אלפי לייקים ומעורבות באופן כללי, מה שנקרא engagement, שיתופים וכולי, לעומת פוסטים מתונים יותר, שבעצם עסקו בהצעת פתרונות פוליטיים, דיפלומטיים, אבל לא אלימים. פוסטים מהסוג האלים יותר זכו גם לתגובות שמצדדות בהפעלת כוח, כזה שייצר הרתעה מול ארגוני הטרור והחזיר את תחושת הביטחון האישי. גם לאור הממצאים האלה, אז אנחנו רואים אלימה בין אלו, בין ממצאי ניתוח השיח ברשתות החברתיות לבין ממצאי הסקר, שבעצם דיברנו על התערערות תחושת הביטחון הכללית, חוסר האמון בין יהודים לערבים, רצון ותגובה חזקה יותר, כוחנית יותר של הממשלה לנוכח פיגועי טרור, או איומים בפיגועי טרור וחשיבותה של ירושלים. מעבר לכך, חשיבות ניטור השיח ברשתות החברתיות בתקופות מתוחות נובעת מכך שבזמנים כאלה הן הופכות, צריך להכיר בזה, הן הופכות לפלטפורמות העיקריות שבאמצעותה ניתן לנטר את הלכי הרוח של הציבור, ובהתאם להם להעניק להם מענה. מעבר לזה, ניתוח השיח גם מאפשר לזהות מבעוד מועד התארגנות אירועים עם פוטנציאל נפיצות גבוה, שעשוי להבעיר את השטח ולהחריף את המתיחות בין ערבים ליהודים. כך למשל, הרשתות החברתיות היוו תשתית להתארגנות אירועים אלימים נגד אזרחים ישראלים בערים המעורבות במהלך שומר החומות. עד כאן, אני רוצה להודות לסיגלית מאור מהמרכז הבינתחומי וגל פישר על הסיוע שלהם בניתוח השיח ברשתות החברתיות. פריים, הבמה שלך. תודה רבה, פנינה.